יודע שכולם מחכים לשמוע על השיחות והמגעים, ברשותכם אני אשאיר את זה לסוף, כי מה שהציבור מחכה לשמוע זה שיש מי שהולך להילחם בשבילו. ובזמן שכולם מתעסקים ברכילות פוליטית ושמות עפים באוויר, אנחנו רוצים לעסוק במהות, בתוכן של הדברים. לכן כבר בתחילת מערכת הבחירות אנחנו יוצאים בקמפיין הפעם מרץ, שמדגיש את הדברים החשובים, את הערכים שנעמוד עליהם לאורך כל הדרך עד ה-17 בספטמבר ולאחר מכן בכנסת. בזמן שכולם עוסקים בספינים והשמצות וכל מיני קומבינות ותרגילים, אנחנו עוסקים במה שבאמת חשוב, שזה החיים של האנשים כאן. יש ציבור שלם שמבולבל, כל השיח מסביב הוא רק על כיסאולוגיה. אף אחד לא אומר לשם מה עושים את זה, מה המטרה והתכלית של כל העניין. המטרה והתכלית שלנו היא שוויון וחופש לאזרחים. את זה אנחנו רוצים לשים במרכז, במרכז הסיפור הפוליטי, ולכן אנחנו מדגישים את הערכים האלה כבר עכשיו בהתחלה. לפני פחות משבועיים נבחרתי לעמוד בראש מרץ. בכל מקום, בכל מפגש, אני רואה ושומע את התגובות, את האנשים שמתעוררים, שמתפכחים מאשליית הבחירות הקודמות ואומרים הפעם מרץ. מצביעים שעזבו לכחול לבן, אחרים שפשוט נשארו בבית, לא טרחו להצביע בכלל, וגם מצביעים חדשים. מדוע? כי הם רואים שמדינת ישראל מתפרקת מהאחריות שלה כלפיהם. תראו מה הלך לנו השבוע, 100 פעוטונים ועד יוצאי אתיופיה. הם רואים שבמערכת הפוליטית יש שתיקה מנומנמת שמפקירה את הציבור. האופוזיציה לא מתפקדת. הציבור הישראלי מרגיש שהחיים שלו והערכים שלו תחת מתקפה. חילונים, ערבים, נשים, שמאלנים, להט"בים, זקנים שצריכים להתקיים מכמעט כלום. כולם סובלים מפגיעה בחופש ובשוויון שלהם. מול כל הציניות והבוכלטריה והקומבינות שמסביב, יש כמיהה חזקה בציבור לאמירה ברורה, חדה וערכית, והציבור מחפש את מי שיבטא את קולו, את רחשי ליבו, את מי שהוא. לכן אנחנו כבר יוצאים עכשיו עם תחילתו של קמפיין כדי לחזק את המגמה הזו ולהדגיש את מה שחשוב באמת. להוביל סדר יום, רגע, אחורה עוד אחד, להוביל סדר יום דמוקרטי, שוויוני, חד וברור מול הימין הלאומני, מול המתנחלים, מול המפלגות הדתיות וכל מפלגות הטשטוש והאווירה. אנחנו מתחילים בארבע דוגמאות, ויהיו יותר בהמשך, כבר בזמן הקרוב מאוד, למצבים של אפליה וחוסר שוויון וחוסר התחשבות. לדוגמה, החילונים שעומדים מול הדתה וכפייה דתית שפוגעת בזכויות הבסיסיות ביותר שלהם. ליצמן ודרי, לא רק לדתיים יש ערכים והשקפת עולם ורגשות, גם לחילונים יש רגשות, וכואב להם שפוגעים בהם. הערבים, אזרחי ישראל, עומדים מול מתקפה חריפה עם חוק הלאום והגזענות שיוצאת ישר משולחן הממשלה, ומתמודדים יום יום עם הפגיעה בחופש ובשוויון שלהם. כן, גם בני גנץ ויאיר לפיד, גם ערבים חיים כאן, והם זכאים לשוויון מלא, ואין עתיד למדינה הזו בלי שתבינו את זה, בלי שותפות יהודית ערבית, בלי מאבק בכיבוש, בלי חתירה לפתרון מדיני ולשלום בין שני העמים. הלהט"בים,
שגם אני נמנה על הקהילה הזאת, לא יכולים להתחתן, קשה להקים משפחה, עומדים מול אין ספור מכשולים. גם במקרה הזה ההומופוביה, השנאה, ההסתה מגיעה הישר משולחן הממשלה. כן, בצלאל סמוטריץ', גם הלהט"בים רוצים משפחה, בדיוק כמוך. הקשישים, הנכים, כלל האוכלוסיות המוחלשות, אנשים שעובדים שתי משרות ועדיין מתקשים להחזיק את הראש מעל המים, כן, ביבי, לידיעתך, גם סבא וסבתא צריכים לשלם בסופר. מדוע אתה מאלץ אותם לבחור בין אוכל לבין תרופה? לצערנו, הפגיעה הזאת מתקיימת כלפי קבוצות רבות נוספות, ואנחנו מתכוונים לאורך הקמפיין להדגיש עוד ועוד דוגמאות של פגיעה בחופש ובשוויון של אזרחי ישראל. ואנשים באים אלינו כי הם יודעים שאנחנו נאבק עבורם. אנחנו גם מתכוונים בקמפיין הזה לדבר על משהו בעינינו, דבר מהותי ביותר ומייחד את מרץ, שכמעט אך ורק מרץ עוסקת בו, שזה סיום הכיבוש, הפתרון המדיני והשלום. ואנחנו לא אומרים סתם שלום כמילה ארטילאית, אלא סיום הכיבוש בשטחים הכבושים וההגעה לפתרון של שתי מדינות עם שותפינו הפלסטינים. את כל הערכים הללו, את המכלול, אנחנו היחידים שמדגישים בשמאל, ואנחנו יכולים, אני אומר לכם, אנחנו היחידים שאפשר לסמוך עליהם, שיעמדו על הערכים האלה. על מרץ אפשר לסמוך, על חברי הכנסת שלה, נמצאת כאן סיעת מרץ המצוינת, על חברי הכנסת של מרץ אפשר לסמוך, עליי אפשר לסמוך, שלא נזנח את הערכים האלה ותמיד נלחם עליהם. מרץ היא מפלגה שורשית, אידיאולוגית, עם תפיסת עולם ברורה, לא מפלגת אווירה, נאמנה למצביעים שלה, מייצגת אותם בלי לעגל פינות, בלי להתחנף ובלי להתקרנף. לכן בחרנו, ותראו מה קורה כאן מסביב במדינה, להוביל קמפיין שמדבר עם הבוחרים באופן ברור, ישיר, אישי, מהלב, על מה שהכי חשוב להם בחיים. מרץ מציגה בחזית הקמפיין את ערכי הליבה של השמאל, שוויון וחופש, ונותנת סיבה אמיתית לבוא אלינו, אל מרץ, כי הפעם מרץ. עכשיו בעניין המגעים הפוליטיים. הזירה הפוליטית גואשת, אנחנו מקיימים שיחות עם כולם. אנחנו מדברים עם אמיר פרץ ומפלגת העבודה, וגם עם גורמים נוספים, כולל אהוד ברק ועוד. והמגעים האלה יימשכו. אני הראשון שתמך בריצה משותפת. תמר קראה לכך עוד לפני הבחירות. אבל האחריות שלי כלפי הבוחרים שלנו וכלפי מחנה השמאל היא קודם כל להיות קול ברור שמביע את הערכים והרצונות והשאיפות שלנו שנמצאים בנפשם ובנפשנו. והאופן שבו אנחנו נבחן כל שותפות פוליטית זה קודם כל איך היא תשפיע על החיים האמיתיים, חיים של אנשים בשר ודם, ולא על משחק הכיסאות ולא על קומבינות. לכן אנחנו יוצאים היום בקמפיין הזה שמדגיש את השאיפות והרצונות הכי עמוקים של אנשים, של אזרחי ישראל, מכל הקבוצות, מכל היישובים, על בסיס השוויון והחופש. הפעם אנחנו שמים את הדגש על קולה של מרץ כעוגן מרכזי של השמאל הישראלי. זו התכלית של הפעילות הפוליטית שלנו, ואנחנו מאוחדים סביב המטרה והרעיון. תודה.